שיחה שהייתה לי היום עם אב שציין בפניי שבדרך כלל הוא מעניש את ילדו על דברים שליליים שילדו עושה, ונוכחתי לראות שעונשים לא עושים את העבודה. זאת אומרת, הם יכולים אולי להרתיע את הילד או המתבגר מלעשות את הדבר השלילי, אך הם יכולים להרתיע אותו בגלל פחד, אוקיי? פחד מהמורה או פחד מההורה. ואנחנו לא רוצים, תחשוב על זה, אם ילדך ינהג כלפיך מתוך פחד, זה מה שאתה רוצה כהורה, או אם אתה אשת חינוך, זה מה שאתה רוצה, או שהדברים יהיו יותר בטבעי, יותר ברצון, יותר בהסכמות אחד עם השני. אז שוב, קודם כל אני תמיד בעד לראות למה הילד או המתבגר פועלים באופן שלילי מבחינה מסוימת. יכול להיות שיש לו כעס מסוים שהוא מסתיר, או עצבות מסוימת ואף אחד לא שם לב לזה, ואז זה מתפוצץ אצלו בדמות התנהגות שלילית, שזה מה שקורה אצל הרבה ילדים ובני נוער רבים, שלא תמיד הם נוטים להפגין במילים את מה שמרגישים, אז הם מבטאים את זה בדמות התנהגות שלילית, של עצבנות, כעס, התפרצויות זעם, ריבים, וזה בטח דבר שהוא לא נעים. אז תמיד להיות קודם כל קשוב ולברר עם הילד אם יש משהו שמציק לו, שיושב לו על הנשמה, זה מאוד מאוד חשוב. היה ובכל זאת הילד חוזר על התנהגויות שליליות מסוימות, כן להפעיל סנקציות אבל לא ענישות. זאת אומרת, זה לא אומר עכשיו אין לו את הסלולר או אין לו את האופניים, או לא לקחת אותו לחוג, או לא לתת לו להיפגש עם חברים. לא למנוע ממנו דברים שמקדמים אותו, אוקיי? דברים שתורמים לו לחיים. אם יש לו אפשרות לפגוש חברים, לא למנוע את זה ממנו, אוקיי? לא להעניש אותו בזה. אם יש לו אפשרות ללכת לחוג, וחוג בסוד דבר זה משהו שמפתח, זה לא משנה אם זה ציור, כדורסל, פיסול, או whatever מה, או מחשבים, כן, זה משהו שהוא מפתח. לא להעניש אותו בזה. כן לפעול יותר על מניעה. זאת אומרת שאם תכננתם ללכת בעוד יומיים לפארק, או בעוד שבוע לבריכה, או לבית מלון, או לעשות איזשהו פן, משהו כיפי, כן. להגיד לו, וואלה, אתה יודע מה, זה לא יהיה. או להגיד לו שפשוט זה לא יהיה לחודש הקרוב. בחודש הקרוב אין בילויים, אנחנו לא עושים דברים כיפיים. פשוט. ולעמוד בזה. לזכור שאמרת שאם בעוד 5 ימים לא הולכים לג'ימבורי כמו שקבעתם, אז וואלה, לא הולכים, אוקיי? ושוב, דבר נוסף שלא לעשות, זה לא להחרים חפצים של הילד. זאת אומרת שאם קנית לו אפילו סלולר, קנית לו אופניים, קנית לו קורקינט, קנית לו מחשב, קנית לו LCD, לא, אקסבוקס, פילבוקס, כל הקונסולות משחקים, אתה לא נוגע. אתה לא נוגע לו בזה, כי מרגע שקנית לו, קח אחריות ותבין שזה עכשיו שלו. ברגע שאתה מחרים לילד חפצים שלו, יש לזה השלכות מאוד מאוד חמורות. ההשלכות זה כבר נושא לשיעור, אפילו שיעורים אחרים. אבל כרגע אני לא אגע בזה, אוקיי? כי גם ככה חשוב לי לא להעמיס עליך במידע, אלא שתבין שממש ממש לא כדאי. אחד הגורמים לקשיים של סדר וארגון אצל ילד או מתבגר, זה העניין שהחרימו לו חפצים בילדות, אבל שוב, זה כבר עניין לשיעור אחר. לסיום, הורה יקר, אני מקווה שהיית לתובנה אחת לפחות מהצפייה בסרטון. אני אשמח לשמוע ממך מה אתה לוקח מהצפייה בסרטון הזה, ואשמח גם כן שתעביר את הסרטון להורים אחרים שאתה חושב שכדאי שישמעו את מה שנאמר פה. אם חשוב לך גם כן לעזור לילדך להתגבר על קשיים של קשב וריכוז, למידה, ביטחון עצמי, כישורים חברתיים, התגברות על פחדים או ויסות חושי או רגשי, אני מזמין אותך לתאם איתי, לפנות אליי באחד מפרטי הקשר מסביב לסרטון, איפשהו מסביב לסרטון, תלוי איפה אתה רואה את הסרטון, ולקיים את שיחת הפיצוח, שיחת אבחון והכוונה של כ-20 דקות ללא עלות וללא התחייבות, ספציפית עבורך, שבה אני אשמע ממך מה המצב כרגע. מהשיחה הזאת אתה תצא עם הרבה יותר ידע וכיוון ברור, כיצד תוכל לעזור לילדך. אם בסיום השיחה אני אבחין שכדאי שתעשה איתי תהליך מסוים, אני אגיד לך בדיוק מה אני מציע. עד אז תצליח